רחובות נמצאת במקום השני בליגה הלאומית ועושה באמת עונה יוצאת דופן, בעיקר בזכות השחקן שכאן לידי, עמית מנחם. אהלן עמית. היי, נעים מאוד. נעים מאוד, מה שלומך? בסדר גמור. עשיתם מסע אתמול במשחק לצפת. כן, היה דרך ארוכה. נסענו לשם למלון צהריים, וחזרנו מאוחר בערב. ועם ניצחון גם, חשוב להגיד. חשוב. עמית, תראה, אני עוקבת אחריך, אחרי העונה שלך. אתה סיימת את הסיבוב הראשון כשחקן הישראלי. נכון. קיבלת גם את הפרס, והיית חמישיית המחזור, אני חושבת, עם 4 פעמים, אני לא טועה, משהו כזה. משהו כזה. ואתה כרגע עם בין המדדים הכי גבוהים בקבוצה כמעט בכל פרמטר. זה משהו מדהים. מתי ככה הרגשת שאתה, אתה יודע, אתה עושה את הקפיצת המדרגה המשמעותית הזאת ברחובות? אז אני אגיד לך את האמת, בקיץ אז רציתי להגיע לקבוצה שבאמת תתחרה על עלייה ותהיה קבוצה מצליחה וקבוצה מנצחת. כן. כי חוויתי כמה עונות בפלייאוף התחתון וקצת נמאס לי מזה כבר. ובאמת הגעתי לקבוצה ויש שחקנים מדהימים מסביבי ומאמן מדהים שנותנים לי המון ונותנים לי את הבמה. וברגע שאתה משחק עם שחקנים ברמה כל כך גבוהה, אז הרמה שלך גם עולה אוטומטית. ואני חושב שזה מה שעזר לעשות את הפריצה. אנחנו עוד נחזור לדבר הרבה על רחובות, אבל בוא נתחיל ככה, ניקח את הגלגל אחורה. היותך ילד קטן, באגודה קטנה בחיפה, אתה גם משם במקור. בית"ר אחוזה. כן, אז ספר קצת איך זה להגיע ממקום שאתה יודע שהוא בסוף לא נוצץ כמו אגודות אחרות שאנחנו מכירים, מכבי תל אביב, הפועל תל אביב. איך אתה מרגיש שזה ייצב אותך כשחקן? אז אני חושב קודם כל שהמועדון הזה בית"ר אחוזה, שבראשו עומד אילן הרפז, בן אדם מדהים. זה מועדון, כן, מאוד קטן מחיפה. אני חושב שזה דווקא לא חיסרון, זה דווקא יתרון. כי מגיל קטן היא מקום מאוד משפחתי, שיש 2 קבוצות בכל שכבת גיל, ונותנים באמת יחס אישי ויחס מדהים לכל שחקן ושחקן. ואני חושב שגם מעבר לכדורסל, המקום הזה מאוד מלמד אותך מה זה ערכים באמת, ואיך להיות בן אדם, ואיך להילחם על המגרש כל הזמן, ואיך על כל כדור לקפוץ עליו, באמת זה מקום שמעבר לכדורסל מלמד המון על אופי. שם אתה כבר האסל פלייר, זה ממש מהגילאים האלו. זה מועדון שבאמת שם דגש על הגנה, ומשם אני כבר ככה. מדהים, ורואים את זה גם עוד עד היום, שאתה האסל פלייר, כבר דיברו עליך רבות חבריך גם לנבחרת. אז בכיתה ט' עברת בעצם לנוער של מכבי חיפה. מתי הבנת שאתה יודע שזה לא כבר עוד סתם חוג או משהו שכיף לך לעשות, שאתה רוצה להיות שחקן כדורסל? אז אני חושב שמגיל קטן שהתחלתי לשחק בגיל 5, אז אני חושב שמאז כבר ישר התאהבתי בכדור וישר היה לי את החלום הזה להיות שחקן. אני חושב שבאמת עד הנוער לא שמו לב אליי. כן הייתי משחק עם שנתון מעליי כל הזמן, כן. ואני לא חושב שבאמת שמו לב אליי, ואז בנוער באמת אני חושב שעשיתי קפיצה שלי. ועוד איזה קפיצה, היה לך משחק אחד שנראה לי שם התפוצצת לחלוטין מול עמק חפר, שהיית בנוער. גם עמק חפר, אנחנו יודעים איזו קבוצה היא. זה גם היה משחק צמוד, ונתת שם את משחק חייך, 50 נקודות, 11 אסיסטים. זו תופעה לא רגילה, לא רואים את זה כל יום בנוער. תרשה לי להגיד את זה, וגם מכך שגם ראיתי משחקי נוער ועבדתי במשחקי נוער. זה רגע שאתה מרגיש שנחשפת לחובבי הכדורסל, לאנשי הכדורסל קצת יותר ממה שהיה לפני כן? אני חושב שכן, זה לא פשוט לקלוע 50 נקודות בכל ליגה. גם לא מול עמק חפר, שקבוצה... נכון. אז אני חושב שכן, שזה רגע שעשה לה קצת יותר באז וכזה התחילו לשים לב אליי יותר. זהו בגדול. קח אותי אבל למשחק הזה. מה מרגיש שחקן? שאתה יודע שפשוט כל דבר הולך לו, כל דבר נכנס לו, זה אחד מאותם רגעים שפשוט מרגישים שהכל הולך. אתה זוכר את זה עוד? אני זוכר, ברור שאני זוכר. עבר זמן מה. כן, אבל אני זוכר, ברור. אני זוכר שהתחלתי את המשחק גם פחות טוב, התחלתי פתאום עם 2 עבירות כזה, אז רבע ראשון פחות שיחקתי. ואז לאט לאט נכנסתי יותר לקצב, והרגשתי כאילו שכל זריקה שלי נכנסת. וואו. ובאמת החברים לקבוצה גם הלכו איתי ומסרו לי את הכדורים כל כדור הגיע אליך. כמעט, כן. ואני זוכר גם בסוף המשחק שכזה לחצנו ידיים, הלכתי ליד, היה לנו שדר באותו משחק, והוא כזה מסתכל עליי ודיבר בשידור ואמר, עמית מנחם סיים עם 50 נקודות, וזה הרגע, וואו, איך? וואו. כאילו, אבל כן, זה הרגע מדהים. זה מדהים. אני לא חושבת, אתה בדקת את זה? זה אי פעם קרה בגילי נוער ששחקן הגיע ל-50 נקודות? אין לי מושג, זה התפקיד שלכם לבדוק, אני לא יודע. אני לא ראיתי דבר כזה, אולי אתה יודע משהו אחר, אבל באמת שזה היה משוגע, אז כבוד ומרשים. אחרי הנוער קפצת גם, הייתה לך את ההזדמנות לקפוץ לבוגרים, לשחק עם הבוגרים ולקחת חלק באימון הראשון.
ששם הייתה קבוצה גם מיוחדת, שאחד מהשחקנים היה גלן רייס ג'וניור. נכון. ואנחנו מכירים את הפרסונה ואת האישיות, ואני יודעת שגם יש סיפור ככה מיוחד סביב אותו רגע באימון הראשון. אתה נכנס למקבץ השחקנים, ואתה רואה שם שחקנים מוכשרים, עומס זרים, משהו שאתה לא רגיל אליו מהנוער. נכון. וגלן רייס ג'וניור אחד שעומד שם בהדל. ספר מה קרה שם. קודם כל הגעתי לאימון, אני זוכר שכאילו החלום הכי גדול שלי היה בכל זאת להגיע למכבי חיפה לבוגרים, להגיע להתאמן, לשחק שם. אני זוכר שאמרו לי לבוא, אחד השחקנים פצועים, אמרו לי לבוא להתייצב לאימון. הגעתי לאימון, ובאותו אימון אמרו לי, עושים משחק אימון פנימי כזה. התחלקנו לשתי קבוצות, והיה התערבות על איזה, מי מזמין ארוחה בסוף האימון. ואני זוכר שהגעתי, וכאילו ראיתי את כל השחקנים, וראיתי איזה שחקנים גדולים, פיזיים, ולא הייתי רגיל לגדלים האלה. ואז התחיל האימון, אני זוכר שעשיתי איזה טעות שם בהגנה, ואז גלן כזה עצר את האימון, הסתכל עליי כזה, וירה לה איזה 300 מילים באנגלית, שלא היה לי מושג מה הוא אומר, שזה גם שונה, שמרגיל לדבר בעברית פתאום בנוער, ופתאום להגיע ולדבר רק באנגלית. ברור. ירה לה איזה 300 מילים, ואני כזה מסתכל עליו ועושה, מה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה ממני? לא מדבר אנגלית. מה אתה רוצה? אז באמת, זה היה רגע, וואו, כאילו שוק כזה, לאיפה הגעתי. וואו. ואז מה קרה מאותו רגע? מאוד... שהוא ראה אותך והוא הבין איזה שחקן אתה, כי לפי מה שאתה אומר, הוא בדק אותך. ואנחנו יודעים... יכול להיות, כן. גלן רייס, קצת... אישיות משונה. פחדתי שהוא לא יעשה מה... כן, וגם היו מקרים כאלו, אבל אנחנו לא ניכנס לזה. בכל מקרה, אז הוא בדק אותך, ואז מספרים, לפחות חברים שלך לקבוצה, ומה ששמעתי, שהוא התאהב גם במשחק שלך, והוא הגיע למצב שהוא אומר למאמן, אני לא משחק, אם הוא לא איתי על המגרש. נכון, אני זוכר שבאמת כאילו הגעתי מהנוער, עשיתי כמה אימונים בקבוצה, ומגיע למשחק הראשון, ופתאום גלן, אחרי כמה אימונים, מסתכל על המאמן ואומר, אני רוצה שהוא ייכנס לשחק. אני מסתכל כזה, וואו, גלן, תודה. ואז באמת, כאילו, המאמן הלך איתו, והיה לנו חברות טובה. מה זה עושה לך בתור ילד בן 19, ששחקן אומר דבר כזה למאמן, וששחקן כמו גלן רייס ג'וניור, שאנחנו יודעים איזה יכולות יש לו, מחזיק ממך? קודם כל הייתי בן 17. 17 זה היה? 17 הייתי, כן. אוקיי. עוד יותר מרשים. שחקן, בן אדם שניצח את מכבי תל אביב בגביע גביע, שאומר עליי דברים כאלה. שראה שחקן או שתיים בחיים שלו, אז באמת הבנתי שאני לא סתם שחקן. זה רגע שהיית אומר שבנה לך ביטחון מול שחקנים יותר... ברגע ששחקן כזה, שהכוכב של הקבוצה מצביע לך ואומר, אני רוצה שהוא ישחק, אז כן, זה נותן כזה רוח גבית כזאת. אז איך זה קרה? מה קרה אחרי זה? כאילו, שיחקתם הרבה ביחד, איך זה היה נראה? כן, זה היה... אותו אמרה של זה לא היה פעם אחת, זה היה כמה פעמים, אבל לא תמיד המאמן הקשיב. אוקיי. אבל כן, זה היה מדהים לשחק איתו, לחלוק איתו אותו מגרש. יפה. שחקן מדהים. אז עמית, בעונה השנייה וחצי שלך, אנחנו נחזור ככה, נעבור לרחובות. עשית אחרי מכבי חיפה, למעשה, לא אחרי מכבי, אנחנו עדיין במכבי חיפה, בעונה השנייה וחצי שלך, אפשר להגיד שפרצת לתודעה עוד יותר. אז זו גם הייתה עונה קשה, כי בסוף ירדתם ליגה. נכון. איך זה הרגיש שאתה יודע, מצד אחד אתה עושה את הקפיצת מדרגה שלך ברמה האישית, אבל בפן הקבוצתי אתם לא מספקים בסחורה ומסיימים בירידת ליגה. קודם כל אני חושב שלקח לנו המון זמן להתחבר באותה עונה, כי גם לקראת סוף העונה נתנו ניצחונות גדולים על קבוצות צמרת. לקח לנו המון זמן להתחבר, חושב שפשוט זה מאוד קשה שהקבוצה לא מצליחה, ואני כן מצליח להראות את עצמי, ואני חושב שזה היה משהו מאוד קשה, אבל שזה מנע לי את הקריירה, וגם חוויתי ירידת ליגה, שזה משהו שלא כל שחקן חווה, וזה גם מנע לי קצת האופי. אני בטוחה. מהשפל עולים למעלה. יש את הרצון הזה לא לחוות את זה שוב. בטוח. זה תמיד כזה יושב בראש. כן. אז ממש אחרי מכבי חיפה סיימת שם, ואז עברת למגדל העמק לשנה, ואז רחובות הגיעה ההצעה. נכון. מה מצאת ברחובות שלא היה במקום אחר? קודם כל, זה מועדון מאוד מאוד משפחתי, מאוד מאוד חם. מזכיר את האגודה... מזכיר ממש את האגודה בית"ר אחוזה. שהייתה כילד. בקיץ אני זוכר שיניב בורגר, המאמן, התקשר אליי, ואמר לי, אני מרגיש שתהיה לך עונה מדהימה השנה, אני רוצה אותך אצלי. יפה. ובאמת ראיתי שהוא כל כך רוצה אותי, ואני גם רציתי להגיע לקבוצה שיש לה שאיפות.
אז באמת עשיתי את המעבר הזה, וגם להתרחק קצת מהבית ולעבור לגור לבד, זה גם... תראה אותך, אתה בן 21, גר לבד, יפה. כן, אז זה גם נתן לי כזה מוטיבציה, ואני חושב שהמועדון פשוט, הוא דואג לנו להכל, הוא כל דבר שאנחנו צריכים ישר, טלפון אחד והכל מסודר, וזה באמת גם מנקה את הראש ונותן לנו להתרכז בכדורסל. פרופר. וכן, וגם כל השחקנים מסביבי, זה שחקנים מאוד מאוד טובים, שזה עוזר, בטוח. מן הסתם. איגור נסטרנקו, שאי אפשר שלא לדבר עליו. לא אוהב בבן אדם הזה. תספר לי על הקשר שלך איתו. אז קודם כל הגעתי ולא, כאילו, בנראות החיצונית שלו, זה בן אדם, נראה קצת בן אדם מאיים. זה לא בן אדם כן, פיזית הוא נראה כן, מאיים. זה לא, ובאמת הגעתי לחדר הלבשה, והיה לנו שיחות כאלה בהתחלה, וזה באמת אישיות מדהימה, זה בן אדם שלא הכרתי. באמת, כל דבר שאנחנו צריכים, כמו אבא של הקבוצה שאצלנו, כל דבר דואג לכולם, הוא רוצה שלכולם יהיה טוב. זה בן אדם באמת מדהים, ואני אוהב אותו מאוד, מאוד. אני יודעת שבטריפל דאבל שעשית, שכבר נדבר עליו, הוא ממש ככה התרגש ונורא שמח בשבילך. מה זה עשה לך? שאתה יודע, מפרגנים לך, אבל משהו עם איגור נראה לי זה היה קצת אחר, זה היה שונה. כן, לי ולאיגור יש קשר מאוד קרוב. כן, אני חושב שבן אדם כזה שגם, כמו שדיברנו על גלן, שחווה שחקנים בחיים שלו, הולך איתך ורוצה שתצליח, ורוצה שהקבוצה הזאת תצליח, זה מרים מאוד את המועדון, וגם בכללי הקבוצה שלנו היא קבוצה מאוד מאוד ברירה, כולם רוצים בטובת אחד של השני, וכולם רוצים שכולם יצליחו, וזה באמת... קבוצה בריאה. קבוצה מדהימה, בריאה. מאוד. אז אתם, נכון להיום, עם 17 ניצחונות, מקום שני. נכון. בליגה. שוב, אתם הבטחתם יתרון ביתיות לכל אורך הפלייאוף. עוד לא. יש לנו עוד כמה... כן, אבל בגדול ככה זה מסתמן שזה מה שיהיה. מקווה. עד כמה אתה מרגיש שהקבוצה הזאת באמת מכוונת לעלייה? כי ראינו לפני כמה שנים מול אותה סדרה מול גלבוע גליל, שבסוף הם העפילו. הייתם מאוד קרובים לזה. עד כמה אתם מרגישים שהשנה זאת השנה של רחובות? אני חושב מה שיפה במועדון, שאנחנו שמים לעצמנו משחק אחרי משחק, צעד אחרי צעד, ואנחנו לא באמת, כאילו אומרים, בוא נעלה ליגה ואנחנו כבר שם. אנחנו באמת, כל משחק מגיעים כאילו זה גמר, ואנחנו עוברים משחק אחרי משחק, ואני חושב שיש לנו דרך מאוד ארוכה עד שנעלה, בעזרת השם. אבל כן, יש לנו דרך ארוכה לשם. אתה מרגיש שיש סביבך יותר דיבור בתקופה האחרונה? כן, ברור. איך שאתה משחק ואיך שאתה מופיע על המגרש? כן, ברור, אבל בסוף, עצם זה שהקבוצה מצליחה, אז מסתכלים יותר על השחקנים. כי גם אם הייתי, נגיד במכבי חיפה שירדנו ליגה, אז עם כמה שזה היה עונה טובה שלי, אז פחות הסתכלו עלי, כי הקבוצה פחות הצליחה. אז אני חושב שעצם זה שהקבוצה מצליחה, זה באמת נותן גם לאנשים, כאילו, אנשים מסתכלים ורואים. יפה. אז נבחרת ישראל, אני לקחת חלק עם המון שחקנים מוכשרים, נעם יעקב, אחד מביניהם, שהוא בטח חבר טוב שלך, שאתם מדברים עד היום. אז גם נוער, גם עתודה, גם, כן, עשית הכל בגדול. מה לקחת מהמסגרת הזאת של הנבחרת שמשרת אותך היום במשחק שלך, בליגה הלאומית? קודם כל, אני חושב שכשהגעתי לנבחרת, אז באמת ראיתי את כל השחקנים הכי טובים בגיל שלי, לא הרגשתי שאני הכי מוכשר או הכי טוב שם, אז תמיד חיפשתי את המקום שאני יכול להתחיל לבלוט בו. ותמיד הייתי לוקח את זה למקום של הגנה, ואז בעצם בנבחרת נוער, אז יש את נועם, יש שחקנים מאוד מוכשרים. כן. שהזרקור היה גם עליהם. שהזרקור יותר עליהם, נכון, וצריך איזה מישהו שיעשה את העבודה השחורה. אז אני חושב שזה שהצלחתי למצוא את המקום שלי שם, זה גם משרת אותי בבוגרים עכשיו, כל קבוצה שאני מגיע, אני מוצא את המקום שלי ומה באמת חסר ומה צריך להביא לקבוצה. מה הרגע שאתה הכי זוכר מכל הקמפיינים בנבחרת עד היום? נראה לי המשחק הראשון שעלינו באמת לשיר את ההמנון עם המדהים. וואו, זה תחושה, זה צמרמורת בגוף. כן. בסוף אין על נבחרת, זה משהו מיוחד, זה משהו אחר. באחד הראיונות שלך, הנבחרת, יודעת שראיינו אותך, ושאלו אותך, מי המודל לחיקוי שלך? אמרת יוגב אוחיון. נכון. שהיום אתה כבר משחק מולו. משחק מולו, נכון. מה אתה מרגיש במשחק שלו שהתחברת אליו הכי הרבה, בסגנון משחק שלו? מה גרם לך להגיד שהוא המודל לחיקוי שלך? קודם כל, יוגב היה קריירה מפוארת, זכה ביורוליג. אני גם, כשבחרתי את המספר שלי בהתחלה, בחרתי 12 בגללו.
זה יופי. כן, אבל אני חושב שבאמת הרעב שלו והתשוקה למשחק, זה שגם בגיל כזה היום אני רואה אותו משחק ואני רואה כמה הוא רוצה לנצח וכמה עדיין יש לו תשוקה למשחק. מטורף. זה מדהים. כן. מדהים. אין, יוגי זה יוגב, אני קוראת לו יוגי, אבל יוגב זה משהו מדהים. אז איך זה היה לפגוש אותו פעם ראשונה לשחק מולו? האמת שזה היה, נראה לי, המשחק הראשון או השני שלי. אחד המשחקים גלי נסע, תעלה אותו. אז עליתי וישר כאילו שמרתי עליו. וואו. זה היה... יש לי תמונה עד היום, גם אני אראה לך אחרי זה. ממוסגר? לא, ממוסגר לא, אבל זה היה מצ'אפ כזה מרגש, וזה היה מרגש. אבל לא יצא לי עדיין להגיד לו. אבל לא יצא לך לדבר איתו בכלל עד היום? רק בלחיצות ידיים. פגשת אותו עוד כמה פעמים? פגשתי אותו כמה פעמים, אבל לא יצא לי להגיד לו שבאמת... והוא לא אמר לך כלום, יוגב? הוא כנראה לא שמע. אולי אחרי היום. הוא עוד ישמע לך. עמית, אתה היום בן 21, אמרנו עוד חודש בן 22, אני לא אראה אותך, זה כבר לך מזל טוב. יאללה, תודה רבה. איפה אתה רואה את עצמך? עוד שנתיים? איפה אתה מסתכל? מה השאיפות? קודם כל אני מקווה לסיים את העונה הזאת על הצד הכי טוב שאפשר, ושהקבוצה תצליח כמה שיותר, וגם בפן האישי להצליח כמה שיותר. ואני מקווה שעוד שנה-שנתיים כבר נראה אותי בליגת העל. אז זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול אותך, כי אתה יודע, אתה 4 שנים כבר בליגה לאומית, משהו כזה? כן. בן 22 תכף. אתה יודע, אנחנו רואים שחקנים אפילו יותר צעירים ממך, נגיד סתם יואב ויטלם ועומר מאש, הזה. אתה בחרת במסלול קצת שונה, בחרת להשתקד וככה לתת את הזמן של עצמך בלאומית. איפה אתה רואה את עצמך בליגת העל? באיזה סיטואציה היית רואה את עצמך? איזה קבוצה ככה, אתה יודע, נחשקת בעיניך, שאתה אומר, אוקיי, זאת תהיה סיטואציה טובה עבורי? קודם כל החלום באמת להגיע לאחת מהקבוצות הגדולות, למכבי, הפועל תל אביב. אני לא רואה איזה קבוצה שנתבייש בה, אני נראה את ההצעות שיהיו, ומקווה שאני אגיע לקבוצה שתיתן לי את הבמה ותיתן לי לשחק, ולעשות שם את הקביעת מדרגה. יש שחקן שאתה מסתכל עליו היום ואומר, ככה אני רוצה שהמסלול שלי ייראה? אין לי איזה שחקן בראש, אבל אני, גם כשהתחלתי בליגה לאומית באמת, אז תכננתי לעצמי צעדים בראש, להתחיל בקבוצה, להראות את עצמי קודם כל, ואז לעבור להוביל סוג של קבוצה, מה שהיה לי במגדל העמק, ואז רציתי להגיע לקבוצה מצליחה, מנצחת, שום מה שיש לי עכשיו ברחובות, ואז להגיע לליגת העל ובאמת להתבלט שם. אתה מבחינתך, אם מכבי רחובות עולים לליגת העל, אתה רוצה להישאר שם? כן. כן, מבחינתך, כי יכלת כבר ככה לדחוף את עצמך יותר לליגת העל. נכון, מהר יותר. היה לי גם כמה הצעות אחרי העתודה, אבל לא הרגשתי עדיין מספיק בטוח במקום שלי, ורציתי לקבל עוד קצת ביטחון לפני שאני עושה את הקפיצה הזאת. אז היום אתה אומר שהביטחון הוא 100%? כן. וזה הסטפ הבא. נכון. יאללה, בהצלחה שיהיה. עמית, אנחנו עוברים לשאלון מגניב. אוקיי. קצת אחר. יאללה. יותר קליל, שאלון על הבאזר. יאללה. אני שואלת אותך 10 שאלות, אתה פשוט עונה לי ממש... הכי מהר. הכי מהר? יאללה. כן. יאללה, מוכן? כן. טוב. רגע, לחכות על העונשין, נשימות. יאללה. מיד ריינג', לאפ או שלשה? שלשה. שחקן שהכי ישפיע עליך כילד? יוגב אוחיון. אנחנו חייבים לעשות איזה מפגש ביניכם. תביא אותנו לרעיון משותף. יאללה, אנחנו נדאג לזה. שיר שאתה שומע לפני משחק? אין לי שיר ספציפי. מיינסטרים כזה. אבל שומע מוזיקה לפני משחק? שומע. אמונה תפלה שלך? יש לי את האוכל שאני תמיד אוכל לפני משחק, טיטים ופרגית, תמיד. אמא מבשלת או שאתה כבר... אני כבר מכין לעצמי. לא, כי אמרת פעם אמא בשלה, עכשיו אני מכין לעצמי. אתה לך את המתכון המדויק? כן, בטח. היא טעמה? היא מאשרת? לא טעמה, אבל נראה לי מאשרת. יאללה, מעולה. אותו דבר. פעם הבאה תביא לי גם איזה מנה. יאללה. אם לא כדורסל, מה היית עושה? משהו בספורט, כדורגל אולי. שיחקת פעם כדורגל? לא יצא לי. באיזה עמדה אתה חושב שהיית משחק? כנף כזה. ככה לטוס. פרפה. רץ בלי סוף. מה הדבר הכי מצחיק שקרה לך במהלך משחק או לפני משחק? וואו, האמת שלפני איזה חודש, איזה שחקן מהקבוצה הראה לי איזה קטע שהיה לי בנבחרת, שרצתי כזה קורס טו קורס וזרקתי איזה כדור לקרש, ניסיתי למסור למישהו, פגע בקרש, ואף החוצה, משהו פחות נעים. בדיוק, פחות מקצועי. זיכרון ראשון שלך עם הכדורסל? חושב, אחד מהאימונים בבית"ר אחוזה, הייתי באיזה בית ספר רוממה, זה היה אז. אולם קטן כזה, להגיע לחוג, אני בגן, כל השחקנים כיתה א' ב',
אז כזה רגע מרגש כזה, לראות כדור ולהתחיל לזרוק לסל. מקסים. כן. שחקן שהיית חולם לשחק מולו 1 על 1? וואו. בלייקני. אנטוני בלייקני? כן. כן. מעניין. זה מצ'אפ, וואו, קשוח. אם הוא ביום קליעה טוב, 21-0. בבעיה. כן, אתה בבעיה. מה אוכלים אחרי משחק? בדרך כלל פיצה. פיצה. כן. סולידי. סולידי. ומילה שמתארת אותך כשחקן? אינטנסיבי. נראה לי. אהבתי. כן. עמית, המון בהצלחה. תודה רבה. תמשיך, מה שנקרא, לתת בראש, ליהנות, שזה הכי חשוב הלוואי. מהדרך. ואני מחכה לעוד, ככה, שתשבור עוד שיאים בליגה. הלוואי, הלוואי. ולראות אותך מתקדם, אז תודה רבה שהגעת לכאן. תודה רבה לכם. תודה, רבה. בהצלחה. תודה רבה. במסגרת